שלום, אני לינוי ואני מתנועת תרבות, גרה בראש העין ובת 21. היי, אני ליפז, אני בת 21, אני חברה בתנועת תרבות ואני מראשון לציון. שלום, אני דימה, בן 28, גר בראשון לציון, חבר בתנועת תרבות. היום אנחנו הולכים לדבר על הסיפור באמת מעורר ההשראה של יהודי אתיופיה, סיפור של מסורת מעל 2000 שנה. סיפור על העלייה המפרכת שלהם, על כל הדרך מסודן וכל מה שהיה באמצע. בואו נתחיל. אז הסיפור של יהדות אתיופיה, על פי חלק מהמחקרים, מתחיל עוד בגלות אשור, בשנת 722 לפני הספירה. הוא נמשך דרך ניסיונות לנצר את היהודים, ובהמשך גם בניסיונות עלייה של עוד במאה ה-19 של יהודי אתיופיה לעלות לארץ, מה שכמובן מתפתח אחר כך ליצירה של מנהיגות פנימית וניסיונות עלייה בשנות ה-70 וה-90, וכמובן שעל כל זה אנחנו הולכים להרחיב עכשיו. הנקודה ממנה נתחיל מתרחשת בשנת 1904. שם עלה יעקב פיילטוביץ', הגיע לאתיופיה, הוא היה היסטוריון ומזרחן, הגיע לאתיופיה בעצם ופגש את קהילת בית הישראל. קהילת בית הישראל היא קהילה יהודית שחיה באתיופיה, והיא שמרה במשך הרבה מאוד שנים על מסורת עתיקה ומפוארת, שקשורה ליהדות, שקשורה לדת שלהם, וזהו. שם באתיופיה בעצם יעקב פיילטוביץ' מקים בית ספר, ומתלמידיו הראשונים היו תמואת עמנואל וירמיהו גטה. ב-1923, אותו תמואת עמנואל מקים בית ספר יהודי באדיס אבבה והופך להיות המנהל שלו. כמה שנים לאחר מכן, מנהיג נוסף בולט של יהדות אתיופיה היה יונה בוגלה, שהיה תלמיד בבית ספר של תמואת וגם אחד מהתלמידיו של יעקב פיילטוביץ'. את יונה בוגלה, פיילטוביץ' ותמואת פגשו ב-1921 באתיופיה, הוא היה אז רועה צאן. הם צירפו אותו לבית ספר שלהם בשביל שהוא יוכל ללמוד שם עברית. הוא גילה בכיתה כושר מנהיגות יוצא מן הכלל ונשלח ללימודים בירושלים. מירושלים בוגלה עבר לגרמניה ושם למד גרמנית שוטפת. אחר כך עבר לשוויץ, למד צרפתית, ובצרפת למד באקדמיה ויצא עם תואר. אחרי שהוא סיים את הלימודים הוא חזר בחזרה לאתיופיה ולימד בעצם את התלמידים הראשונים בבית ספר שלו. לאחר שתמואת נשלח לכלא על ידי הכיבוש האיטלקי, יונה בוגלה התחיל לעבור מכפר לכפר ולחזק את היהודים ששם, לשמור על המסורת שלהם ולהתנגד למשטר הפשיסטי. ועם הכיבוש, עם סיום הכיבוש וקום מדינת ישראל בעצם, בוגלה פנה לקיסר האתיופי ששמו היילו סלאסי, והוא ביקש מהיילו סלאסי לשלוח קבוצה של ילדים אתיופים, יהודים, לארץ ישראל לרכוש השכלה. אז בעצם בשנות ה-50 הגיעו אותם הנערים, ילדי כפר בתיה, לארץ, והתחילו ללמוד בשיתוף עם הנערים ישראלים, כל מיני הכשרות בעצם גם לימודיות והשכלתיות, וגם בעצם קצת להשריש כאילו את עצמם במדינה, ולאחר מכן הם חזרו לאדיס אבבה, לאתיופיה, ושם הדרך ממשיכה. אז רוב ילדי כפר בתיה, בחוזרם לאתיופיה, הפכו להיות המנהלים של בתי ספר יהודיים. ואחרי תקופה מסוימת הם נכלאו, בעקבות כמובן הפעילויות הציוניות שהם עשו. ועם הזמן, עם השנים, הם רכשו את השם כאסירי ציון. בשנת 1974 קורית מהפכה באתיופיה והשלטון מתחלף משלטון מלוכני של סלאסי לשלטון קומוניסטי של מנגיסטו. השלטון הזה היה ידוע ביחס אכזר, הוא הצית מלחמות אזרחים עקובות מדם, ובין היתר כמובן יחס אכזרי כלפי היהודים.
שחוו הרבה מאוד רדיפות מהשלטון הזה. בעצם היו סיטואציות שילדים בבתי ספר היו רואים את הבתי ספר שלהם מסגרים לאור יום, לעיני כל, היו שולחים את המורים, קולים אותם בבתי הכלא, ובעצם כל דבר שיהודים רוצים לעשות באופן שהוא ציוני למטרה לעלייה לישראל או לרכוש השכלה, פשוט אסרו אותו. במקביל לכל זה, במדינת ישראל, בארץ, בשנת 1973 פוסק הרב עובדיה יוסף שיהודי ביתא ישראל הם בעצם יהודים לכל דבר. מה שגורם אחר כך להחלטה ממשלתית בשנת 1975, החלטה ממשלתית שהיהודים באתיופיה, יהודי אתיופיה, זכאים לחוק השבות. בשנת 1977 עולה לשלטון מנחם בגין, פונה לראש המוסד יצחק שווי ואומר לו, הביאו לי את יהודי אתיופיה עכשיו. באותו זמן באתיופיה, פרד אקלום, איש חינוך, הוא מקים מוסד, הוא מקים בית ספר בעצם, וניהל את הבית ספר, והוא היה ממובילי העלייה בעצם. באותו הזמן הוא עובד בשיתוף עם המוסד להעלאת יהודי אתיופיה לישראל, ולאחר תקופה אסרו לו, אסרו עליו לעשות את זה, ובעצם סגרו את הקו בין אתיופיה לישראל. מה שפרד אקלום עשה זה להגלות, בעצם לעבור לסודה, לא להגלות, ולנסות להבין את איך הוא מצליח לסדר את העלייה מסודן, ובעצם הוא השתרש גם בסודן והתקדם משם בתור איש מוסד. את הדרך מגונדר לישראל עברו, סליחה, לא לישראל, את הדרך ממחוז גונדר לסודן, סליחה, עשו הרבה מאוד מיהודי אתיופיה, והמסע הזה היה מסע מאוד מאוד קשה ומפרך ועם הרבה מאוד קשיים שקרו בדרך, והם באמת הותקפו ועברו דברים ממש ממש קשים, כמו אונס ורציחות ובעיקר הרבה מאוד התקפות שהיו להם. המסע הזה היה מסע ארוך וקשוח לכל יהודי אתיופיה שעברו אותו. וכשיהודי אתיופיה הגיעו לסודן בדרכם לארץ, השלטון הסודני היה מאוד מאוד אכזר כלפיהם. הם נכלאו במחנות פליטים עם תנאים סניטריים מאוד מאוד קשים, והרבה מאותם אנשים מתו מרעב עם מחלות בתוך מחנות הפליטים האלה. סך הכל שנספו בדרכם לישראל, כ-4,000 נשים, גברים וטף, מספר די גדול, גדול מאוד אפילו. כיום בישראל חיים כ-150,000 אנשים מהקהילה, ובעצם בכל משפחה מסתתר איזה סיפור יוצא דופן, איזה משהו מהתקופה הזאת, וחשוב לזכור את זה. אז זה החלק העיוני, הרקע העיוני לסיפור, ועכשיו אנחנו נדון בכמה שאלות שכדאי שגם לכם בבית, למי שצופה, שאלות ששווה לחשוב עליהן. אז לינוי ולפז, אני אפתח בשאלה ראשונה. אתם חושבות שסיפור יהודי אתיופיה הוא סיפור ששייך לכולם, לכולנו? בהחלט. כן. צריכים. כן, אני רוצה להרחיב. אני חושבת שהסיפור של העלייה של יהודי אתיופיה, אני חושבת שהוא סיפור מטורף, שרובנו שמענו על זה שהייתה עלייה והיא הייתה קשה, אבל יש את הסיפור עצמו שאנחנו לא מכירים. את רוב הסיפור אנחנו לא מכירים. ואני חושבת שאנחנו מגיעים, כאילו ארץ ישראל כוללת בתוכה הרבה מאוד תרבויות והרבה מאוד אנשים שמגיעים מכל מיני מקומות. ואני חושבת שמה שמלכד את כולנו זאת היהדות. ואני חושבת שהסיפור הזה
מביא איתו הרבה מאוד עוצמה יהודית ציונית שיהודי אתיופיה עברו, וזה משהו שאני חושבת שאנחנו צריכים לזכור אותו ולא לשכוח אותו, בעיקר בזכות הדרך שכולם עברו כדי שאנחנו נהיה פה. ולכן אני חושבת שזה סיפור ששייך לכולנו, כי כולנו יהודים ואומנם באנו ממקומות אחרים, אבל לכולנו יש סיפור אחד משותף, שזה המאמץ לעלות לארץ. וכמו שאת אומרת כל הסיפור הזה באמת זה סיפור שהוא קשה, וזה מסע שהוא מפרך, והוא באמת לא קל, ואם יש להגיד, אם אני אצרף כזה סיפור אישי, אז כשאני שולדת את אמא שלי ואת המשפחה שלי, זה דבר שהוא נורא, הוא נורא יושב עמוק. לפעמים אי אפשר לדבר על זה, כי זה באמת סיפור קשה, ולפעמים אפשר לדבר על זה, וזה מעלה דמעות, וזה מעלה את הרגש, וכמו שזה קשה וזה דבר שהוא לא קל, ככה צריך לשתף אותו, ככה צריך לדבר עליו. זה יכול להיות במשפחה של החברים, זה יכול להיות במשפחה של הבת זוג, של הבן זוג, ובאמת זה דבר שהוא לא מובן מאליו להרבה אנשים, וזה חייב להיות מובן מאליו, כי זה הדרך מאוד מאוד קשה. ולמה אתם חושבות שהסיפור הזה הוא פחות מדובר או פחות מסופר מסיפורים ציוניים אחרים או מעליות אחרות? אני חושבת שעניין העלייה של עולי אתיופיה, עדות המזרח, זה כמו כל עלייה בעצם, זה מין כאילו כזה, אין הכנה לדבר. הם מגיעים, יודעים כל מיני אנשים בכירים שהולכת לעלות עלייה, הולך להיות גל של אנשים שמגיעים ממקום שונה. וכן, היו עליות ראשונות, שזה עדות אשכנז, זה דברים, כאילו אנשים ממקומות אירופאים, והנוף נראה די מוכר לכולם. וכשמגיעים אנשים בצורה אחרת, בסגנון שונה, בשפה אחרת, שמין כאילו אין לזה קישור, זה לא יידיש, זה לא רומנית, זה לא דברים אחרים שאפשר לדבר אותם ברוב האנשים שמכירים פה כבר את המדינה, זה שפה שהיא נורא שונה, ויש מין כזה גם מבוכה בתקשורת, ויש גם מבוכה איך אני פונה לבן אדם הזה, מה הוא יעשה לי, אני לא ראיתי בחיים שלי, לא שמעתי לבן אדם הזה, אולי ראיתי באיזה ספר או משהו כזה, וזה כאן, וזה דבר שהוא מגיע בבום, ומין איך אפשר לפנות לדבר הזה. אני רוצה להוסיף עלייך וכאילו גם להגיד לך שאני חושבת ש... כאילו אני מסכימה עם כל מה שאת אומרת, ואני חושבת שאנחנו כבנות צעירות צריכות גם לחייב גם את החברים שלנו, את האנשים שקרובים אלינו, את הנוער שאנחנו מחנכות, אז אני חושבת שאנחנו צריכות לחייב אותנו ואת החברה שלנו לדעת את הסיפורים האלה ולהכיר את המאמץ של יהודי אתיופיה לעלייה לארץ. וזהו, אני ממש מסכימה איתך, ואני באמת חושבת שזה חשוב שנדבר על זה ושזה יהיה מוכר. כן, גם הייתי רוצה להוסיף שאנחנו מכירים סיפורי עלייה מבחינת ציונות, מין כזה, ההולך בדרך והסולל בה, המקימים הראשונים בארץ, רחל המשוררת, אנשים כאלה שהם מאוד מפורסמים, ויש לנו הרבה תרבות על פיהם. וכשמגיעים אנשים מהמקום הזה, אז מין, איפה בעצם מתבצעת הדרישה, כאילו איפה זה ציוני באמת, כאילו. ומבחינתי זה מתחלק באמת גם לשתי סגות. כי יש את הסגה הראשונה של יהודי אתיופיה שהם עולים, והם עוזבים הכל, הכל מאחוריהם, כדי להגיע לארץ זבת חלב, לציון. בחלומות הכי גדולים שלהם הם לא חשבו שהם יצליחו לעשות את הדרך הזאת כדי להגיע ולהמשיך. והם עשו את זה, והם באמת אנשים, גם יש הרבה סיפורים של הסוואה עם קעקועים, שנגיד של צלב על המצח, כדי בעצם להראות שכאילו אני נוצריה, אני לא יהודיה, וכזה לא להיות נרדפת. והרבה אנשים עשו הרבה ויתורים בחיים שלהם בשביל להגיע למדינה. אז זה מן הסגה הראשונה של כל הוויתור וכל הדרך וכל הקשיים. הקרבה בעצם. הקרבה. ואז יש את ההגעה למדינה.
מין, זה לא כזה איך אני מצליחה לקלקל את עצמי בחף מבחינת כלכלה, ואיך אני מוצאת לעצמי דירה, או מה, מה, מה הרמה של, מה אני יכולה לעשות פה. זה מין, האם בכלל אני יהודייה? זה מין מעלה ספק, כאילו, מעלים בי ספק ב... הספק שנוצר בגלל היחס בעצם, זה מה שאת אומרת? בגלל היחס, בגלל הספקות. ו... בעצם זה יוצר, זה יוצר מין כזה אנטיגוניזם, כאילו. והאנטיגוניזם הזה מקשה בכניסה לחברה בתור משהו שהוא נורמלי. לדעתי, אם היו שמים אתיופים בקיבוצים, עבודת כפיים זה דבר שהם מכירים מהכפר והם מכירים מהבית שלהם, זו מושרש אצלם. יכול להיות שהכל היה נראה אחרת היום. כן, הכל היה יכול להיות, במקום לתת להם כאילו לגור בדירה שמין כזה, עם כל מיני אמצעים שהם לא מכירים והם לומדים לאט לאט. וזה בעצם יוצר את, את הקושי, גם המחסור בשפה והמחסור בעצם בכל המצרכים הנדרשים בכדי להתמקם במדינה, להשתרש במדינה ולהבין את הציונות שלי כשאני כבר במקום. מה שאת אומרת ממש שולח אותי ככה לשאלת סיום, אתן חושבות שהניסיון הציוני של יהודי אתיופיה בעצם הושלם עם הגיעם לארץ או שיש עוד תהליך לעבור? כי הרבה יגידו, אוקיי, אז היה מסע, הוא היה מפרך, הוא היה קשה, אבל בסוף, הנה, קרתה עלייה ו-150 אלף עולים מאתיופיה חיים בארץ. מה עוד צריך לקרות? אני אגיד משהו קצר. פשוט, הנה, זה בדיוק כמו שלינוי אמרה לפני רגע. אנחנו יכולים ללכת ברחוב ולהסתכל על מישהי ממוצא העדה האתיופית, ו... שיש עליה קעקועים נוצריים, ובאמת להסתייג גם מלהבין מאיזה עדה היא ומאיזה דת היא ומה היא עברה. והדברים האלה זה דברים שהם פשוט, שאנחנו לא ניגשים אליהם אוטומטית. אנחנו משאירים את זה שם ולא מבינים עד הסוף את הסיפור, אבל בתכלס מולנו עומדת מישהי שעברה כאילו... דברים משוגעים בשביל להגיע לפה, בשביל לקיים את הדת שלה, בשביל להיות פה מי שהיא. ומעבר לדת, אני חושבת שזה מעשה שהוא ציוני ומעצים ברמות שאי אפשר לתאר אותם אפילו. וכן, ואני חושבת שהיום זה לא נגמר. אפילו היום יש הרבה יותר על מה לעבוד. או מה לראות אחרת. לקחים לקחת. שהם לקחים חיוביים. זה לפתוח את זה בשיחה ולתת איזה מקום. לתת איזה מקום, כי זה לא טבו, זה אנחנו. זה אתה, זה את, זה אני, וזה כולנו ביחד. אז תודה רבה שצפיתם. תודה רבה.